e-commerce למתחילים, סודות ויסודות, אנחנו נדבר קצת על בסיס, אני באמת המטרה שתתן לכם את כל מה שאתם רוצים לדעת, תרגיש חופשי לשאול שאלות, אנחנו נדבר גם על זמן, גם על השפעה כספית, גם מה הכל חשוב, הכל עולה לעמוד היוטיוב שלי, אתם מוזמנים להירשם ולהצטרף אליי גם ליוטיוב וגם לאינסטגרם, אם אתם מצלמים אז לתייג אותי כמובן. אז אני דנה, נעים מאוד, אני מתמחה באסטרטגיות תוכן, מסעות לקוח, שיווק דיגיטלי, אני עושה את זה כבר 12 שנה לדעתי, בטוח יותר מ10, אני רק נראית מאוד צעירה. אני בונה אסטרטגיות, אני מנהלת ומקימה אתרים כבר המון שנים, עוד בתקופה שהייתי צריכה לשכנע אנשים למה הם צריכים אתר e-commerce בכלל. היה איזה רגע שאנשים לא הבינו למה אני צריכה בעצם אתר, מה אני יכולה למכור, למה שיקנו ממני אונליין, הם יבואו אליי לחנות. אני מרצה לאסטרטגיות שיווק דיגיטלי כבר 3-4 שנים, גם במכללת e-com למקצועות האי-קומרס למדתי, ועכשיו אני מלמדת פה, יש לי קורס שלי שגם בנושא קנווה, ויש לי קורס נוסף שיוצא בקרוב, מאסטר קלאס לעסקים, ובאמת יש לי גם אתר e-commerce שלי, שנקרא ווינדי פרו, בתחום השייט התחרותי, מוצרים שאבא שלי מייצר בסין, ואני עובדת בזמני הפנוי על הקורסים הדיגיטליים שלי, אני גם עובדת דיגיטלית, אני נוסעת ביום ראשון לאיטליה לשבוע, ואז לאיים הקריביים, אני עושה את זה כבר 5 שנים, מטיילת ועובדת מכל מקום, באמת חוויה מדהימה, וזה אחד היתרונות הכי גדולים של האי-קומרס, שהם בעצם באמת מאפשרים לנו לעשות כל דבר מרחוק. יותר מזה, הדבר שאני הכי אוהבת זה כשאני יושבת על החוף עם הבן זוג שלי, ושותים דרינק, ותוך כדי אני מקבלת הודעה, נכנסה מכירה חדשה. אין דבר שגורם לי לאושר יותר גדול מזה. זה הרגשה כזאת שהכל מסתדר. אני גם אגיד שאין דבר כזה הכנסה פסיבית. אוקיי? מי שמוכר לכם קורסים בהכנסה פסיבית, בואו נלמד אתכם איך לעשות כסף, אתר שעובד בשבילכם, לא. יש המון עבודה קשה שמשתלמת לאורך זמן. זה דורש הרבה השקעה, הרבה אנרגיה, בעיקר בהתחלה, זה דורש גם זמן וגם כסף, ואנחנו כבר נראה איך אנחנו עושים את זה במינימום כסף, אבל אין פה דרך שלא לעשות את זה באמת בשתי ידיים. אז מה בכלל הקטע של כל האי-קומרס הזה? אוקיי? יש פה מודל, אם אתם רוצים תצלמו אותו, כי זה אחד הדברים הכי חשובים באמת, שאם תצאו עם משהו מהקורס הזה, באמת עם המשולש הזה, שמדבר על 3 היסודות של האי-קומרס, אוקיי? זה מודל שאני פיתחתי והוא בטוח נכון. אני בעצם רוצה להגיד שהאי-קומרס מתבסס על 3 דברים, נישה, ורעיון, אוקיי? אם אני מוצאת את הרעיון שלי, את הנישה שלי, ואני מצליחה לחדד אותו, ביטחון, לתת ביטחון ללקוח, שמה שהוא מקבל זה באמת מה שיקרה, והממשק שעליו אני עובדת, איך הוא רואה את זה, כמה קל, מהיר ונוח להזמין. וכבר אנחנו נצלול פנימה. אוקיי? 3 היסודות האלה יביאו לנו בעצם אמרות גבוהות יותר, כי אם יש לי ביטחון אני קונה יותר, נאמנות של הלקוח, וחוויית קנייה הרבה יותר טובה. אוקיי? זה 3 הדברים שבעצם יציעו לנו, אנחנו עומדים כמו שצריך בהבטחה הפרסומית שלנו של האתר. אז בואו נדבר רגע על נישה. אז אמרתי קודם שהרעיון הוא המלך. אם יש לכם רעיון, אתם יכולים לעשות איתו הכל. אתם יכולים למכור מוצרים רלוונטיים בתחום, אתם יכולים למכור סרטונים ווידאוים, ואתם יכולים, בעצם, סליחה, יש פה קולות ברקע, לא שלא הבנתי מה קורה. אתם יכולים למכור קורסים, ואתם יכולים למכור מוצרים, ואתם יכולים לחבר את הכל ביחד, וליצור מעטפת כל כך הרבה יותר גדולה לתוך הדבר שאתם עושים. אני לבוא עכשיו 2 בנות שהולכות על מוצרי ילדים, בנישה מאוד מדליקה וספציפית, ובאמת, ככל שעוטפים את זה בתוך הדבר הזה, אנשים רוצים לקנות מאנשים מומחים. אז אם יש לי נישה, למשל, אמרנו שהיה לנו פה את מאיה, שדיברה על טיפול נירו-התפתחותי, אז באמת, אם את באה עם האוטוריטה והשם שלך, ומכניסה את המותג ואת הרעיון לתוך עטיפה, שמה את כל המוצרים במקום אחד, זה יוצר איזשהו ערך מוסף לתוך הרעיון שלנו, אוקיי? יצא לי לעשות ייעוץ לבחור שבא עם אתר, הוא החליט שהוא עושה דרופשיפינג, והוא השקיע מלא כסף על אתר, הקים אתר באוויר עם מלא מוצרים, כמו שאני נכנסת, אני רואה מוצרי אלי אקספרס קטנים כאלה. צריך לראות מה התחום שלך, אומר לי, מוצרים לבית. אני מוצרים זולים לבית, אני מסתכלת על האתר, הכל מקסטוק. עכשיו, למה שאני אקנה ממך אונליין, אם יש לי מקסטוק מחוץ לבית? אין לי שום יתרון בזה. לעומת זאת, אם אתה בא ואתה מביא איזשהו נישה מאוד ספציפית, שגורם לי לרצות לקנות את הדבר הזה, כל הדבר הזה נארז הרבה יותר בקלות. אז דבר ראשון שלנו זה נישה, רעיון, בבחירת מוצרים ספציפיים, לא ללכת על יותר מדי מוצרים, אני ממש לא מאמינה, באתרים שיש בהם המון מוצרים, בטח לא בהתחלה, אנחנו בהתחלה רוצים 15-20 מוצרים, להתחיל מהם, לבדוק מה עובד, לאט להרחיב, אני לא צריכה 30 דברים מכל מוצר, אני לא צריכה 30 סוגים של מיטות כלבים, מספיק לי 2, אחת יקרה, אחת זולה. אוקיי? אחת שמתאימה לכלבים גדולים, אחת לכלבים קטנים. אני רוצה למקד, יש מחקרים שמראים שככל שיש יותר מוצרים באתר, ככה הסיכוי של לקוח להתבלבל ולעצור, אתם מכירים שנכנסים לאתר, מוסיפים מלא דברים לעגלה, ומרוב שיש כבר הרבה דברים לעגלה, שבהתחלה אהבתי, אני כבר בבלבול, אני לא אקנה כלום. אוקיי? אז נישה, לארוז את הכל ביחד לכדי נושא אחד, ממותג, יפה, נעים, ואני מאוד אוהבת נתונים. חנויות שמתמקדות בנישה, יש להם 30% יותר מחירות. אוקיי? זה משדר הרבה יותר אמינות, וזה נותן בעצם פנייה לקהל מאוד ספציפי. תחשבו שאם יש לכם בעיה, אתם רוצים שמומחה יפתור לכם אותה. עסקים שמכוונים לקהל ספציפי, צומחים ב-40% יותר. יש לנו הרבה יותר קל לנו להוסיף מוצרים שהלקוחות שלנו, שאנחנו פונים אליהם באופן ספציפי, יקנו, אוקיי? אז להיצמד לנישה, תבחרו, תלכו על משהו. לא עיצוב לבית. עיצוב לבית בסגנון מזרח תיכוני חדש. אוקיי? לקחת באמת את הקצה של הקצה,
זה נקרא אסטרטגיית לונג טייל, הזנב הארוך, כמה שיותר נישתי, יותר טוב. אתם יודעים איך אמזון התחילה? אמזון התחיל בלמכור במחסן של אמא שלו ספרים שאי אפשר היה למצוא בחנויות הספרים. כל הספרים שמישהו אחד מחפש פעם הוא התחיל למכור אותם ככה, אוקיי? ככל שנהיה יותר ממוקדים, ככה יהיה לנו יותר קהל שיבוא לחפש אותנו ספציפית. ומותגים שמתרכזים בנישה מסוימת משיגים 25% יותר לקוחות חוזרים, אוקיי? כי אני כבר יודעת שזה האתר שמתמחה במה שאני אוהבת ומה שאני מחפשת ואני אחזור אליו. אם כמובן ההזמנה הייתה טובה, השילוח היה טוב, האריזה, נתתי את כל ההבטחה, אוקיי? אז אנחנו זוכרים נישה. כן, ג'ני, בואי תשאלי אותנו על נישה. כן, יש לי שאלה על נישה. בעלי יש לו תחביב מאוד מאוד מגניב, שזה הטשטת מסוקים קטנים, אוקיי, כמו רחפנים, רק מסוקים, זה סקייל של מסוק אחד לאחד. עכשיו יש להם עולם שלם סביב זה, ואני כל הזמן אומרת לו, בוא נקים לך אתר, בוא נעשה איזה אתר, בוא נמכור. הוא אומר לי, תקשיבי, אבל יש 4 אנשים בארץ שעושים את זה, כאילו אין לזה מספיק קהל, וכולם מזמינים חול כן בארץ. ואני אומרת לו, אבל אתה יודע להרכיב, אז בוא נצלם סרטונים שאתה מרכיב, ושאתה מסביר, ואני שואלת, האם יש מינימום כמות של קהל שצריך בשביל שיהיה אפשר להגיד שוואלה, יש פה פוטנציאל לעשות מזה משהו? זו שאלה מצוינת. אני יודעת מה אני חושבת. אני חושבת שקודם כל כן, צריך להיות קהל. אני חושבת שישראל זה שוק קטן, שלא בהכרח תמיד הייתי בוחרת להתרכז בה. אני חושבת שהשאלה אולי הנוספת שאת יכולה לשאול, היא כמה אתרים כאלה יש בעולם שהם פונים ספציפית לקהל הזה. כמה הידע והערך המוסף שבעלך יכול להביא לתוך הדבר הזה של ההרכבה, והדברים שהוא מראש נהנה מהם ויש לו המון ידע, כמה הוא יכול להביא ולפזר אותם. אוקיי? אז אולי לא להתמקד ספציפית בישראל אם זה נורא קטן. אבל אולי כן לחשוב איך אני עושה את זה, משהו שהוא קצת יותר רחב, באנגלית, גלובלי. בשפות נוספות, בדיוק, ולפנות לאט לאט לעוד שווקים. כי קצת פה וקצת פה וקצת פה, זה הרבה. אוקיי, הבנתי. אבל זה לגמרי נישה מדליקה. אני חושבת שאם מחברים אותה, לאט לאט אפשר להבין מה המוצרים. אני חושבת שזה לא רק המוצרים עצמם, אלא גם באמת ה-how to שלהם וכל המסביב. נכון. זה, כי יש עולם שלם סביב איך להרכיב, ואיזה חלקי חילוף, וחלקי חילוף ספורטיבי, וחלקי חילוף לא ספורטיבי, ואיך מרכיבים ככה ואיך אחרת, וכאילו אני כל הזמן רצה על רעיונות שהם לא קשורים אליי. יש לי 1,000 עסקים בראש בשביל בעלי, ואליי פחות. הכי כיף להגיד לאחרים מה לעשות, אני גם כזאת. ממש. עכשיו אני אגיד לך גם שבנוסף לזה, למה שמדברת עליו, יש גם עולם שלם של סרטוני how to. יוטיוב, נכון. סרטוני ה-how to גדלים כל שנה ב-70%. גם כי דברים כל הזמן משתנים, וגם אם את מצליחה להגיע לכמות מסוימת, הם מתחילים לשלם לך על זה. להבנתי גם טיק טוק משלמים, אבל אני לא מתמחה בטיק טוק. אבל צריך להתמקד להיות אוטוריטה בתחום, בשביל שיסמכו על איך שאתה מלמד, לדוגמה, להרכיב את המסוק הזה, כי הוא עולה הרבה כסף, אז אתה רוצה לדעת שמי שאתה לומד ממנו באמת טוב, אתה צריך ליצור קהילה מסוימת סביב זה, אז שאם יש לך גם חנות וגם קהילה. אם זה מוצרים כאלה יקרים וכבר יש לך אותו ביד, אז אנשים יראו את הסרטון. כן. כדאי. אוקיי. יופי, תודה רבה על השאלה, שאלה מצוינת. אוקיי, אנחנו רואים לצלע השנייה, ביטחון, אוקיי? יצירת trust, credibility. היום אנשים מאוד מאוד אוהבים לקנות, אבל הם לא אוהבים שמוכרים להם. אוקיי? אנחנו צריכים למצוא דרך שבה אנחנו מייצרים אצל לקוחות שלנו ביטחון במה שאנחנו מוכרים. זה אומר שאנחנו רוצים להיות מאוד מאוד אמינים, ולתת להם את כל המידע שהם צריכים במקום אחד, אם דיברנו על הנושא של סרטוני how to. זה אומר שאנחנו רוצים להציג ביקורות של לקוחות שהיו פה קודם ומה הם אמרו לנו. היום כבר מאוד קל לזהות ביקורות, אני אוהבת לעשות למשל סקרינשוטים של כל מיני מוצרים. סגנון כתיבה, דיברנו קצת מקודם על הנושא של מיקרו-קופי, אני נכנסתי לאתר שהיה פרסומת מהממת של אנחנו סוגרים, לצערנו הרב, אחרי הרבה שנים, 70% הנחה על הכל, אתר שבאמת היה נראה מדליק, עם מוצרים סופר יפים, אמרתי וואי, איזה באסה ואיזה כיף, תפסתי פה הזמנה, מסתכלת על האתר, מתחילה למלא עגלה, מגיעה למטה, ואני רואה שפתאום דברים כתובים בצורה שהיא לא עברית תקנית. עצרתי וברחתי משם במקום, באותו רגע. כי בעצם זה לא יוצר לי ביטחון של מי עומד מאחוריהם. יש לנו הרבה דרכים לייצר סוג של ביטחון. יש טריק זה טריק שלימד אותי טל וייס, שבעצם הוא אומר, אני לכל אתרי הדרופשיפינג שלי מוסיף עמוד דרושים. למה עמוד דרושים? אני חושב שאני צריך מנהל לוגיסטיקה במנהטן, ואני צריך אורזת בסין או בלא יודעת מה. וכשאנשים רואים שזה אתר שמחפש אנשים, הם חושבים אוטומטי בראש שיש שם מישהו מאחורי הדבר הזה. שזה לא one man show שעושה דרופשיפינג. סתם, יש כל מיני דרכים לייצר ביטחון אצל הלקוחות שלנו, אוקיי? וואטסאפ. היום מאוד מאוד קל לשים כפתור וואטסאפ, שיפתרו, יש לי בכל האתרים שלי כמובן כפתור וואטסאפ צף, שאנשים שולחים להודעה, האמת שזה מגיע לאבא שלי, כי אבא שלי מתעסק בשאלות מהקהל, שמתעסקים בזה, פשוט הוא עונה להם, זה הכיף שלו, הוא עונה להם כל היום לשאלות שאנשים מגיעים, אוקיי? זה יכול להיות גם AI אסיסטנט או צ'טבוט, ברגע שיש בן אדם אמיתי שעונה מאחורי הקלעים, זה נותן לנו ומשדר לנו ביטחון. וכמובן אחריות, 30 days money back guarantee, free returns, free shipping, כל דבר שיכול לתת ללקוח שלנו את הביטחון, של הכל בסדר, יש פה אמא ואבא, עליי, לא טוב, עליי. אני גם מזהיר ואני אגיד שמאוד קל ליפול בדבר הזה בדרופשיפינג. כי דרופשיפינג, אנחנו הרבה פעמים מוכרים מוצר שאנחנו לא מכירים בכלל, ולכן ההמלצה הראשונה שלי, אם אנחנו מחליטים לעשות דרופשיפינג, זה ללכת ולהביא דוגמאות של המוצרים, להגיע אלינו הביתה ולנסות אותם. אוקיי?
אוקיי, קצת נתונים על ביטחון, 85% מהלקוחות בודקים 10 ביקורות לפני שהם מחליטים. מדיניות החזרה ברורה יכולה לעלות את המחירות ב-11%. אם אני יודעת שיש אמא ואבא ואני יכולה להחזיר, מתי פעם האחרונה החזרתם משהו? כמה פעמים קניתם שטויות ולא החזרתם, נכון? אף אחד לא מחזיר כמעט. אולי בארץ זה בכלל פחות נהוג, אבל אלא אם כן באמת עשיתי מוצרים מאוד מאוד יקרים. אבל עצם העובדה שיש לי למי להחזיר, זה המאני מייקר שלנו. 70% מהלקוחות סומכים על ביקורות גם אם הם לקוחות שהם לא מכירים, ולכן גם מתפתח מאוד כל העולמות, זה נקרא UGC, אוקיי? זה תוכן שמיוצר על ידי content creators, יש כבר כמה פלטפורמות שאנחנו יכולים לקנות את זה פשוט. כל אלה שאומרות, אתם לא תאמינו מה גיליתי, אני ככה קניתי כל כך הרבה, אז אני לחמניה של כל מוצרי האנטי אייג'ינג, אוקיי? יש לי כזה מכשיר שמותח את הפנים כל פעם, ככה, עם 3 סוגי לייזר, קניתי אותו ב-300 שקל, אחר כך חברה שלי הראתה לי אותו באלי אקספרס ב-30. דרופשיפינג, פר אקסלנס, דף נחיתה מתוקתק, מלא ביקורות, מלא לחץ, עכשיו תקני, המחיר עולה, קניתי. אחר כך קניתי גם אחד שעושה הסרת שיער בלייזר, אני עד היום בקושי משתמשת בו, אבל בדקתי שהייתה שם מדיניות החזרה, הייתי צריכה לצלם את תחילת התהליך, ולהראות להם שאני עושה כבר, יש מדיניות החזרה, הכל בסדר, אני יכולה לקנות, אוקיי? אז ביטחון, trust, credibility, זה מה שמאפשר לנו לבצע את הרכישה ולהיות רגועים בנוגע לזה. השלב השלישי שלנו באחרון, הוא בעצם הבסיס, זה הממשק, אוקיי? דיברנו ככה על שופיפיי מול וורדפרס. קודם כל, אני רוצה שתשננו את המונח מובייל פרסט. אוקיי? הכי חשוב לנו זה חוויית המשתמש במובייל. היום כבר אין דבר כזה כמעט מחשב אישי, הלפטופ שלי זה ממש לא המחשב האישי שלי, יותר קל לתת למישהו לשבת על הלפטופ שלי מאשר לגעת לי בטלפון, right? מתי אנחנו נכנסים, מתי אנחנו עושים קניות? כשאנחנו בדרך לאנשהו, כשאנחנו במתנה מאיפשהו, זה השלב שבו אנחנו נמצאים. אז כל דבר צריך לראות $1,000,000 במובייל. חוויית המשתמש זה כל התהליך שהמשתמש עובר, מסע הלקוח שהוא עובר מהרגע שהוא החליט שהוא מבצע רכישה, ועד שהוא בפועל ביצע אותה, אוקיי? זה בעצם תהליך הרכישה שלנו. אנחנו רוצים שיהיה לנו נראות מאוד מאוד חלקה, הכל קל, מעקב אחרי המוצרים שלנו, כל הדבר הזה מאוד משפיע על הדרך שבה המשתמשים שלנו חווים את האתר שלנו, ובסוף מחליטים אם רוצים או לא רוצים לקנות. כמה פעמים נטשתם אתר באמצע, כשהחלטתם שהמחשב, אני שונא, המחשב חושב יותר לאט ממני, זה הצלב שאני אומרת די, אני סיימתי לעבוד להיום, אוקיי? אם האתר נתקע לי, ואם אני לא מצליחה לעבור, ואם אני לא מצליחה ללחוץ על הכפתור, והפופ-אפ, מספר הפעמים שנטשתי דברים שכבר הייתי מוכנה לקנות, בגלל שזה לא הצליח לפתוח, או הכי גרוע זה מי שלא מקבל אפל פיי. למי יש שם כרטיס אשראי ביד? כמה מכם מסתובבים עם כרטיס האשראי ביד? אז באמת, גוגל פיי, אפל פיי, כל אפשרויות הסליקה גם נכנסות פה בנושא של הממשק. קל, נוח, פשוט, אוקיי? שיפור חוויית משתמש מעלה את ההמרות ב-35%. אני עבדתי על האתר שלי, של ווינדי, שבאמת היה לנו שם אחוז המרה של בערך 12-13%, מוצר מאוד מאוד נישתי. כמו שהגיע לנו האתר החדש, אנחנו באחוז המרה של 30%, זה מטורף, 3% בגדול, אבל אם גוזרים את זה מההתחלה זה 30, לא משנה. 67% מהלקוחות יעזבו חנות אם התהליך הרכישה מורכב מדי. מורכב מדי זה אומר גם הייתי צריכה לעבור יותר מדי מסכים, לא הצלחתי להכניס, הייתי צריכה להכניס גם את הכתובת שלי, גם את התעודת זהות, אני שונאת שמבקשים תעודת זהות. וכל התהליך הזה, הכל מאוד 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 פשוט. אתרים שניתנים מהר מגדילים את שיעור השהייה ב-30%, כמו שאמרתי, אין יותר דבר יותר מעצבן מדבר אתר שנטען לאט. שאלות. אם אפשר, דנה. בטח. אמרת מקודם על הממשק של הוורדפרס לקורסים. כן. וורדפרס, גם אם יש לי ידע בסיסי, עדיין דורש הרבה השקעה מבחינת ההקמה של כל הסיפור הזה. נכון. ואם אני לוקח מישהו שבונה אתרים, הוא לוקח גם הרבה כסף על זה. יש חלופות אחרות, לפחות להתחלה? לאתרי קורסים, כן. כן. מערכת רב מסר למשל מאפשרת לך גם לבנות דף נחיתה, וגם לשלוח את הקורסים שלך, וציינתי את זה גם מקודם, שמאפשר לך לשלוח את הקורסים שלך במייל למשל, אוקיי? אתה יכול לבנות דף מאוד מאוד פשוט, למכור קורס, ולשלוח אותו ביוטיוב. יש כל כך הרבה דרכים שאפשר בתור התחלה, בשביל בעצם לעשות את הבדיקת התכנות הזאת, שאתה יכול בעצם לדלג שווים. יש גם מערכות, אני קניתי פעם מערכת, לא השתמשתי בה מעולם, אני אוהבת מאוד דומיינים ומערכות חכמות, יש לי מעל 11 דומיינים, שרק ל4 מהם מחוברים אתרים, אבל בין היתר אני גם אוהבת מערכות, אז קניתי פעם מערכת לבניית קורסים, אף פעם לא הגעתי לעשות, תמיד ידעתי שבסוף יהיה לי קורס דיגיטלי, אף פעם לא הגעתי להכניס את זה לתוך מערכת הזאת, ובסוף עכשיו אני בונה את זה בוורדפרס. יש דרך לבנות קורסים, אם באמת מעניין אותך קורסים ותחליט, אז תדבר איתי, יש לי איש קשר שבונה אתרי קורסים במחיר מגוחך. אוקיי, תודה. וזה על וורדפרס, כאילו, ברמה מאוד מאוד גבוהה. מהצד זה נראה פשוט, כשמתחילים את זה זה מסובך. זה גם נראה פשוט, וגם כולם גורמים לך לחשוב שזה פשוט. זה דרג אנד דרופ, זה הכי קל בעולם, בטח, בטח לא. אבל יש תבניות שאפשר לרכוש, אבל אם אתה רוצה שזה יהיה באמת מותאם וברמה גבוהה, וורדפרס דורש עבודת קוד. סגור, תודה. בטח. אוקיי. אני מאוד אוהבת משולשים. אנחנו נעשה עוד 2 חלקים ואנחנו נסיים. אני מאוד מאוד אוהבת משולשים, אוקיי? אז אני אגיד לכם שתהליך העבודה שלי, כשאני באה ואנחנו תוקפים את תהליך ההקמה של האתר, הוא מתחלק ל3, אוקיי? בשלב הראשון אנחנו נבחר את המוצרים. המוצרים זה החלק שלוקח לנו הכי הרבה זמן להשיג, במרכאות.
בטח ובטח אם אני רוצה לעבוד עם דרופשיפינג. אנחנו מתחילים לבדוק את השוק, אנחנו ניכנס גם לפירוט עוד מעט, אבל המוצרים זה השלב הראשון, להבין מה אני רוצה למכור, מה הרעיון שלי ומתוכו לצאת. אחר כך אנחנו נבנה את האתר, זה כולל תהליך מיתוג מאוד מאוד מדויק, בחירת צבעים, הכנת לוגו, כל הדבר הזה של האינטרפייס, תלוי בכם, במוצרים שלכם, אנחנו נבחר את הפלטפורמה, אם זה קורסים זה יהיה וורדפרס, ואז אנחנו נוציא את זה החוצה בדרך כלל. אני מאוד ממליצה תמיד לעבוד עם שופיפיי, ואני מניחה שגם שופיפיי כבר ממש עובדים על קורסים שאפשר, על קורסים דיגיטליים שם, האמת שלא בחנתי את זה, אבל גם אם אנחנו עובדים עם שופיפיי אפשר תמיד לעשות מוצרים להורדה למשל, ואז אנחנו יכולים לאפשר למשתמשים להוריד את הקורסים, למרות שאני פחות אוהבת לתת להם להוריד את זה. אני אוהבת לתת להם לצפות, מעדיפה שיהיה להם לינק ושהלינק יהיה באחריותי. בשלב האחרון אנחנו נעבוד על תהליך השיווק, גם תהליך השיווק לוקח המון זמן והמון אנרגיה, ואל תצפו שיהיה לכם אתר באוויר והוא ימכור מחר בבוקר. היי. יופי. טוב, שאלות? ממשיכים לרוץ. אוקיי. מהרעיון עד לחנות. בשלב הראשון זה הרעיון, אוקיי? אם יש לנו רעיון, אוקיי, אנחנו מתחילים לעשות מחקר שוק קצר, אוקיי? אנחנו נבדוק מה התחומים הרלוונטיים, מה מדבר לקהל שלי, מי המתחרים שלי, מה הם מוכרים, איך הם נראים, מה הם עושים טוב ומה הם עושים לא טוב. זה גם השלב שאנחנו נתחיל לעבוד על מוצרים, רשימה, קטגוריות ומה אנחנו רוצים. תתחילו עם מעט מוצרים, אוקיי? שלמות היא לא כשאין יותר מה להוסיף, היא כשאין יותר מה להוריד, אוקיי? תזכרו את זה. עלות דומיין ואחסון $150 לשנה בערך, אפשר למצוא גם בהרבה הרבה הרבה פחות. דומיין, URL שאנחנו נכנסים אליו. שלב שני אנחנו נבחר פלטפורמה, אוקיי? שופיפיי או ווקומרס, ווקומרס זה המערכת שמאפשרת רכישה בתוך וורדפרס. תסתכלו קצת על סרטוני הדרכה, תשחקו עם זה, תבחרו לפי מה שנראה לכם שהכי קל לכם לעשות, אוקיי? יש תבניות מוכנות ומעוצבות, אנחנו נשתמש בהן, זה מאוד פשוט, מאוד קל, מאוד נוח. גם אגב בווקומרס יש לנו את אלמנטור, שאלמנטור הוא יחסית קל לעבודה, אלמנטור פרו הוא קצת יותר יקר, אנחנו ממש לפני קריסמס, שתדעו לכם שלכולם יש הנחות לקריסמס, אוקיי? ומוכרים כל מיני דילים של מחירים מגוחכים לשנתי. אז אם יש לכם כיוונים, אתם יודעים שמתי שאתם תעשו את זה, קריסמס זה זמן מעולה לקנות חבילות אונליין. אז שופיפיי עולה בערך $80 לחודש, תבניות עולות $300 בערך בחד פעמי, אוקיי? ועלויות של קסטומיזציה ותוספים, לקחת אותם בחשבון, בטח אם אנחנו בוחרים וורדפרס בסוף, יהיה לנו עוד קצת עלויות קוד, אבל כל הדבר הזה בעצם מסתכם ביחד, לא הוצאה גדולה מדי, אוקיי? שלב שלישי זה העיצוב בתוכן, קחו בחשבון שהדבר הזה הולך לקחת לכם יחסית הרבה זמן, אוקיי? אנחנו ככה דילגנו, בחצי מילה דיברתי על המוצרים, אבל אני עוד פעם אגיד שהמוצרים זה שלב מאוד מאוד קריטי. השלב השלישי שלנו הוא עיצוב בתוכן, התוכן הוא המלך, אוקיי? כל המידע שצריך בשביל לקבל רכישה. כשאני רוצה לקנות חולצה, אני צריכה לדעת מאיזה חומר היא עשויה, איך המידות שלה, איך אני מודדת אותה לגוף, איך נראית מקדימה ומאחורה, איך אני מכבסת אותה, ממה היא מורכב הבד, וכל מידע שיעזור לי להחליט, אוקיי? עכשיו, אל תלכו על תיאורים של 3,000 מילים, אוקיי? אנחנו רוצים תיאור קצר וממוקד, אנחנו רוצים ספק, מפרט טכני, אוקיי, של הדבר. יש אתרים שמאפשרים לנו להכין טקסטים וחומרים ב-AI, אם מישהו פה מתעסק באתר e-commerce, אתם מוזמנים לכתוב לי ואני אשלח לכם דברים ככה יותר ספציפיים, תגיבו, אתם יכולים להגיב ואני פשוט אתן לכם את הכל, ושלחו לי הודעה פרטית באהבה גדולה. עיצוב מאוד קל לעצב דרך קנווה, יש לי קורס שנקרא קנווה מ-0 ל-100, שמאפשר גם בעצם לבנות מותג בתוך הקנווה, כולל שפת מותג, כולל לוגו וכל מה שצריך לדעת. ChatGPT נהדר בכתיבה, ואתם יכולים להיעזר בו לכל דבר, הצ'אטים ממש משתפרים, ואם אנחנו בשפה העברית, אז קלוד גם יודע לעשות את זה. יותר מזה, יש אתרים שמאפשרים, יש אתרים שמאפשרים בעצם שאנחנו מכניסים להם לינק למוצר באלי אקספרס, והם כותבים לנו תוכן לאתר שלנו לפי התיאורים שלנו, אוקיי? אז כל העיצוב וכל הכנת התוכן מאוד מאוד חשוב, יש פה המון דגשים שאנחנו לא נכנסים אליהם, אבל אני גם אגיד שאנחנו שמים משמעות למשקל האתר, אז גם כשאנחנו מעלים תמונות למשל, אנחנו צריכים להוריד להם את המשקל. יש שם כבר פלאגינים, אתם זוכרים מה זה פלאגין? יש כבר פלאגינים היום שעושים את כל הדבר הזה באופן אוטומטי, אוקיי? אבל אם אנחנו עושים את כל הדבר במינימום, כאילו אנחנו הולכים פה באמת על מה שנקרא אתר לא לקמצנים, אבל לחסכנים, ואנחנו רוצים בעצם להביא החזר על השקעה כמה שיותר גבוה, אנחנו נעשה את הכל בעצמנו, כולל הקטנה של התמונות. צריך לדעת על מה אנחנו בסוף מוציאים כסף, שתדעו. אוקיי, שלב 4, תשלומים ומשלוח. אוקיי, שלבים מאוד מאוד חשובים, אנשים נוטשים כשהם רואים עלויות משלוח. כשהם מבינים שיקח לי עכשיו שבועיים עד חודש לקבל את המשלוח, תיזהרו בתוך דרופשיפינג לישראל, כי זה לוקח המון זמן, בטח עם המצב הנוכחי, אוקיי? אז צריך לראות באמת איך מסדרים את זה ככה שזה יהיה לנו, איך אנחנו עובדים על הדבר הזה, צריך לחשוב על זה. ואני אגב תמיד מעדיפה להגיד לכם לעבוד בשוק הגלובלי ולא בשוק הישראלי, תמיד. אז סליקה, כמה שיותר אופציות, אמרנו מקודם, אפל פיי, גוגל פיי, אף אחד לא משתמש היום בכרטיסי אשראי, אנחנו לא מחזיקים אותם, הכרטיס שלי נמצא בתיק ויוצא משם פעם באף פעם. משלוח מהיר, עדיף משלוח חינם, אני מעדיפה לשלם 180 שקל על מוצר עם משלוח חינם, מאשר 160 שקל ולשלם 20 שקל על משלוח, אוקיי? תעשו משלוחים חינם מעל מחיר מסוים,
תגדילו את עגלת הרכיליות שלכם, אוקיי? הכל אפשרי וקל, תנו אפילו משלוח חינם להזמנה ראשונה. 10% הנחה להזמנה ראשונה. כל מה שאתם יכולים בשביל לדרבן את הקנייה. קצת לא קשור היה 10 דקות, לא נורא. אריזה וכל מה שקשור לזה מסביב, להשקיע בזה, לוודא שזה נשלח טוב. אני עשיתי ניסיון להוסיף מוצרים לאתר שלי, ורציתי לעשות ניסיון עם דרופשיפינג, התחברתי לחברה שלא משנה את שמה, שאמרו פשוט, את מכניסה את המוצרים ואנחנו שולחים לך את זה, ועשיתי בדיקה של זה, והגיע לי מוצר סופר מצ'וקמק, ארוז באריזת אלי אקספרס, וזה היה נראה כל כך רע, שאין מצב שהמותג שלי חתום על זה. אוקיי? שימו דגש, תוודאו איך זה נשלח, איך זה נראה, זה באמת ככה נקודה מצוינת. ומדיניות החזרה, אנחנו לפי חוק מחויבים היום במדינת ישראל, אם אתם עובדים עם ספקי סליקה ישראלים, אתם חייבים שתהיה לכם מדיניות משלוחים ומדיניות החזרה באתר ופרטיות, אז כל הדברים האלה גם ככה צריכים להיות שם. סליקה, עלות הקמה של זה עולה 250 שקל, הם לוקחים חד פעמי, יש תשלום חודשי של בערך 80 שקלים, פלוס עמלת סליקה בין 1.5 ל-3%, כמובן שככל שיש לכם עמלת סליקה יותר גבוהה, ככה התשלום החודשי יהיה יותר נמוך, יש תוספות עבור אפל פיי וגוגל פיי, אוקיי? ופשוט תראו מה עובד לכם, אני למשל היום, לא זוכרת אם הכנסתי או לא הכנסתי את אפל וגוגל פיי, בגלל שהם דורשים 25 שקלים נוספים, על כל זה לדעתי כן, אבל באמת, הכל, כמה שיותר קל, כולל פייפל לוקחים אגב 4% עמלה, זה מלא. שלב האחרון אישי, אנחנו לא בשלב האחרון, בדיקות והשקה. אנחנו נרצה לבדוק שהכל פועל חלק, אוקיי? כל תהליך הרכישה, שכל עמודי המוצר, אנחנו נלחץ על כל קליק שיש לנו, כל לינק שיש לנו באתר, כל כפתור, אנחנו נבדוק את הכל בכל סוגי המכשירים, אוקיי? אני רשמתי פה אנליטיקס, מפת חום וקלריטי, אני אתייחס אליהם גם בהמשך. אנחנו רוצים לדעת מה המשתמשים שלנו עושים באתר. אז בשביל לדעת את זה יש לנו כמה כלים, אוקיי? אחד זה אנליטיקס, אנליטיקס הוא בעצם מודד את הנתונים, כמה אנשים נכנסו, באיזה עמודים הם ביקרו, האם הם רכשו או לא רכשו, כל הדברים האלה נמצאים באנליטיקס. בנוסף יש לנו גם כלי שנקרא מפת חום של קלריטי, זה נקרא היטמאפ, הוא יכול גם לצלם את המסך, ואנחנו יכולים לראות בעצם על מה לקוחות מסתכלים. אז אם אנחנו רואים שלמשל הם רואים חלק אחד יותר מהשני, או הגיעו או לא הגיעו עד קצה העמוד, אז אנחנו נוכל להבין איזה מידע הם מקבלים או לא מקבלים. אנחנו נבדוק את כל האימיילים שלנו ואת כל האוטומציות שיש לנו בתוך האתר, אוקיי? מניצ'ט זה מערכת נפלאה לאוטומציות שמאפשרת לי בעצם לשלוח הודעות אוטומטיות אם משתמש עשה פעולה כלשהי באתר שלי, אוקיי? יש לנו תהליך של אימיילים של אם משתמש דתש בעגלה, אוקיי? אני נכנסתי לאתר, הסתכלתי, הכנסתי מוצר ולא סיימתי תהליך הרכישה. אני אשלח לו אימיילים, היי, שכחת משהו, יש משהו בעגלת הקניות, אתה תתחרט שלא קנית את זה, הנה הנחה, בוא תנסה, הזדמנות האחרונה, מחר המחיר עולה, ומשם אנחנו מנסים באמת להעלות את זה. נעשה בדיקות של כל הדבר הזה. אימיילים, אני משתמשת בסמוב, הם עושים גם אימיילים וגם אוטומציות, מערכת נהדרת, 80 שקלים לחודש, זו מערכת ישראלית, היא גם תומכת בעברית, מניצ'ט עולה $25 לחודש, אנליטיקס וקלריטי הם בחינם, וחברים שלכם יעזרו לכם בחינם לבדוק את הכל, ואם לא, אז זה, אני ממש חשוב לי שתבדקו הכל בכל סוגי המכשירים, באייפון, בדסקטופ, אוקיי? בהכל, אנחנו נבדוק את הדברים שלנו. אנחנו כבר ממש כמעט בסוף, אנחנו רוצה לדבר טיפה כאילו ככה על אתר, על ההשקה והקידום, זה עולם שלם ואנחנו כרגע לא מאוד מתייחסים אליו, אבל כמו שאמרתי כמה פעמים במהלך ההרצאה הזאת, יש ממנו איזושהי ציפייה שבנינו אתר, ופתאום הכל יהיה שם, ואנחנו יודעים כבר ישר, הנה יש לי אתר באוויר, למה אף אחד לא קנה? נדרשת המון עבודה על קידום ברשתות החברתיות, גם קידום אורגני, גם קידום ממומן, גם יצירת שיתופי פעולה, כל הדבר הזה דורש המון עבודה ידנית, ומודעות פייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק למיניהם. שתי מערכות שכדאי שתכירו, אחד זה בילו, זה מערכת שמאפשרת לנו לעשות שיתופי פעולה עם יוצרי תוכן אמריקאים, שבעצם מייצרים לנו כל מיני this product is amazing, this is how I got the perfect skin for it, בלה בלה בלה, אוקיי? בעצם מייצר לנו דמויות שעוזרות לנו למכור את המוצרים שלנו בצורת סרטונים. יש לנו את ברנד פיצ'רד, זה בעצם מערכת שמאפשרת לנו לפרסם מאמרים בכל מיני אתרים כמו BBC ו-Fox News, בתתי אתרים שלהם, ובעצם מאפשר לי לשים פס כזה שרואים למטה באתר שלי, שאומר as seen on BBC, בלה בלה בלה. שתי דרכים ליצור אמינות וליצור מודעות למותג שלא גורמת לי להכין לבד את הכל. דגש מאוד גדול אני אשים על רשתות חברתיות וקידום בקבוצות רלוונטיות, בכלל דיברנו שאנחנו הולכים על נישות. אוקיי, אם אנחנו בנישות ואנחנו נהיה פעילים בתוך קבוצות הרלוונטיות שלנו לתוך הדבר הזה, אז נוכל יותר בקלות לייצר הכנסות, שיכירו אותנו בתוך הקהילה שלנו. שאלות עד כאן? ממשיכה. אנחנו ממש ברגע האחרון. אז דיברנו קצת על הנושא של השיווק, אני רוצה להגיד שאנחנו מדברים על שיווק, קידום אורגני וקידום ממומן, יש לנו את גוגל ויש לנו את מטא, כשאני אומרת מטא אני מתכוונת בעצם לכל פלטפורמת הסושיאל, אבל לכל אחת מהם יש גם ממומן וגם אורגני, אוקיי? בגוגל הממומן שלנו יהיה את המודעות, אנחנו נראה אותן ראשונות, ובפייסבוק, כמובן כולנו מכירים את יכולות הפרסום של פייסבוק ואינסטגרם וטיק טוק, הכל כבר מלא מודעות שם. באורגני אנחנו בעצם נסתכל בגוגל על תוצאות החיפוש והאתרים שלנו יעלו, בגלל זה חשוב שיהיה אתר גדול שהוא לא רק עמוד נחיתה אחד. ובתוך הסושיאל זה עבודה בתוך קבוצות, העלאת פוסטים אורגניים, ולנסות ליצור ויראליות, אוקיי? כשבמאומן אנחנו פשוט נראה תוצאות מהירות יותר, אבל לאורך זמן חשוב מאוד שנעשה גם עבודה אורגנית.
כי היא בעצם מביאה לנו הכנסה שהיא סוג של פסיבית, זה מה שאנחנו נראה לטווח ארוך. כי מאומן ברגע שנפסיק לשים כסף, נפסיק להכניס כסף. לעומת זאת, האורגני, עשינו עליו עבודה פעם אחת, וימשיך להכניס לנו לטווח ארוך. ודיברנו ככה טיפה על כלים שמאפשרים מדידות ונתונים, אוקיי? אז יש לנו את גוגל אנליטיקס, שמודד לנו את כל הנתונים של האתר שלנו. טאג מנג'ר מאפשר לי בעצם להטמיע, הוא היה צריך להיות יותר למעלה האמת, מאפשר לי להטמיע את כל הדברים שרשומים פה בתוך האתר. זה שכבת קוד שמתיישבת על ה-back-end של האתר, אתם זוכרים את ה-back-end ואת ממשק הניהול? אז מאפשר לנו לשים את כל הדברים האלה בלי להכביד על האתר. פיקסלים זה בעצם קוד שאנחנו לוקחים מתוך מערכות הפרסום שלנו, אוקיי? למשל פייסבוק ולמשל גוגל, ואנחנו נטמיע אותם באתר שלנו. זה מאפשר לפייסבוק ולגוגל למדוד את ההמרות שלנו, אתם זוכרים המרות, את תהליכי הרכישה, ובעצם לדעת אם התנועה, הטראפיק שהבאנו לאתר, משתמשים שהבאנו לשם, ביצעו או לא ביצעו פעולות, אוקיי? ואם הם ביצעו את הפעולות, אז הם יסמנו את זה כווין, ואז הם ידעו שפעם הבאה הם יביאו קהלים דומים לזה. ומפת חום, קלריטי, החינמית, הזכרנו אותה מקודם, אנחנו נרצה לדעת מה משתמשים עושים באתר, בעיקר במערכות חדשות, באתרי e-commerce, זה יכול להכביד מעט על האתר, אבל זה גם כלי שמאוד חשוב ומאוד טוב לעבוד איתו. אוקיי, we did it. עשינו זאת. זה מרגיש כאילו יש עבודה על איזה שנה, ואז אולי נראה שקל שמתחיל לחסות איזה הוצאות קטנות. זה לא נכון, זה לא נכון ששנה. עד כמה? אפשר לתפור את זה בחודש, חודשיים, 3, אם יש לך זמן פנוי ואת על זה כל היום עם ריטלין. עם ריטלין, יפה. לדעת, בסוף לשבת מול מחשב המון שעות. כן. כן, אבל כן, האמת שאפשר לעשות את זה בצורות קצת יותר מהירות, אוקיי? כן אפשר לקחת תבנית מוכנה, ואם את יודעת על מה את עובדת ואת מאוד מאוד ממוקדת, אוקיי? אז את כן יכולה להצליח להוציא את התהליכים האלה קצת יותר מהר. ואם יש לך כבר מותג ויש לך משהו שאת מאוד מבינה בו, ואת יודעת כבר מאיפה את מביאה את המוצרים שלך, אז כל התהליך הזה הרבה יותר קל. ואם את חברה כבר בקבוצות ואת יודעת מה חסר, ואת יודעת לדבר לקהל שלך ומכירים אותך, אז כל תהליך השיווק הוא הרבה יותר קל. יש שם המון דברים שמאפשרות לנו לעשות את זה יחסית בקלות. אוקיי. תודה. שמחתי. דנה, תגידי, שאלה, מי שלא עושה דרופים, מי שלא עושה דרופ שיפמנט, כולם מביאים לי? זה מאוד משנה. אני אגיד לך מה, כי סתם דוגמה, לא יודעת מה, אתר שמייבא 5 מוצרים, אני מניחה שהוא יחזיק מלאי, אני מדבר על זה פה לארץ, מניחה שיהיה לו שווה להחזיק מלאי, אז כאילו מה, וכל השאר בעצם זה הופך את זה, ברגע שאתה לא מחזיק מלאי, אתה הופך להיות דרופ שיפר. נכון. אז בכל מקרה, רוב הדברים הם דרופ שיפינג, ככה אני מבינה. רוב האתרים. אני אחלק את זה לשתיים. קודם כל, אין מניעה לעשות דרופ שיפינג בארץ מתוך ספקים ישראלים. תעשי סיבוב בכפר גלעדי, נכון. תאספי את המוצרים שלך, תגידי להם, אחי, אני אוספת אפילו בתחום הרהיטים יש את זה, ראיתי. לכולם. זה עניין של סמנטיקה, זה לא, כאילו, דרופ שיפינג זה לא איזה אתר אחד, זה סוג של, זה כמו שהיה פעם נהוג קונסטיגנציה. זוכרת את המילה הזאת? אני שם את המוצרים שלי בחנות שלך, אם אחר אני אתן לך, קונסטיגנציה. אוקיי. כן, אבל עם מוצרים דורשים, בגלל זה print on demand מאוד נהיה טרנדי, כי הוא מאפשר לא לייצר מוצרים, לא לעשות מלאי. כן. יופי. תודה. שמחתי. עוד שאלות? יש שאלה. Yes. קודם כל נתת מלא מידע וזה נשמע לא פשוט. זה לא מסובך, אל תיבהלו. לא יודעת, את אומרת להקטין תמונה, להגדיל תמונה, אני אומרת, אלוהים, כמה דברים שאני לא... זה הכל כל הזמן צריך ללמוד, וזה לשבת באמת שעות מול המחשב. לא משנה, אני מנסה עכשיו רגע למה שאני בעצם, הרעיון שיש לי, וכאילו, אני רוצה בעצם למכור מוצרים של באמת, לטיפול בילדים, אז אני כאילו מחפשת מישהו שמוכר אותם, אני שמה על זה את הלייבל שלי, אם את רוצה, את לא חייבת. זה בארץ, כאילו אני לא מצליחה להבין כאילו איך זה מתבצע בארץ. בואי נשאל צעד אחורה. המוצרים שקונים בארץ היום? לא, אין לי מוצרים, אני לא... מוצרים באופן כללי? אנשים קונים אותם, כן, אני מאמינה. את יודעת איפה אפשר להשיג אותם? את יודעת מי היבואן שלהם? אני יודעת בארץ על 2 חנויות עיקריות שהן מוכרות דברים בסגנון. יש לי עוד הרבה רעיונות מעבר למה שהם מוכרים. רגע, את ממש מפריעה לי, ממי. כאילו, יש לי עוד רעיונות של דברים שיש בחול וכאילו אין בארץ, אבל כאילו, מה אני עושה עם זה? אני לא צריכה להבין, כאילו, אני מביאה את זה, אני לא צריכתי להבין איך אני בדיוק... אז אני אחלק לך את זה לתהליך עבודה. השלב הראשון, תעשי רשימה. תעשי רשימה של המוצרים שאת חושבת שצריכים להיות לך בחנות. דבר שני, אם הם מותגים, אוקיי? את יכולה לפנות אליהם, בדרך כלל עם מותגים לא יהיה לך דרופ שיפינג. מותגים את תצטרכי לקנות, את יכולה לעשות מלאי קטן אצלך בבית, אולי תצטרכי להשיג כמויות מחירים של B2B וכן הלאה. אופציה שנייה היא למצוא מי היבואנים של זה בארץ, אוקיי? ודרכם
להגיע לזה. יש לנו פה גם את ג'ני, שג'ני מתמחה בכל הנושא הזה של ייבוא. אולי שווה לעשות שיחה בנושא המוצרים עצמם. ולהבין בעצם איך את מגיעה לספקים של המוצרים. עכשיו, זה באמת שאלה של מה המוצרים, אני לא מכירה את התחום, ואם נראה ביחד רשימה ונרד לעומק הדבר, אז נוכל לעשות את זה באמת בהתבוננות קצת יותר עמוקה. עכשיו, אני גם אגיד שאין מניעה בלחלק את זה, כן? שחלק מהמוצרים יהיו בדרופשיפינג וחלק אצלך בבית, אם זה נגיד מוצרים קטנים כאילו, שהם תוספות. עכשיו חברה שלי הזמינה דג מטופש כזה, לחצן, מחנות שנקראת ADHD משהו. קיבלה דפים מודפסים של השגרון שלה, ואיזשהו דג לחיץ כזה לשחק איתו. אז אין מניעה שהדג הזה יהיה אצלך בבית, כי הוא עולה כלום כסף, ולהחזיק מלאי שלו זה לא סיכון גדול מדי, ואת המוצרים הגדולים יותר באמת להביא ולהעביר הלאה. עכשיו, זו גם שאלה של מי הספקים, אוקיי? אז אני הייתי עושה התבוננות של מי הספקים, קודם כל רשימה, להבין אם בארץ הם יבואנים, או שהם קונים את זה והם מוכרים את זה, הם היבואנים של זה, או שהם מביאים את זה מספק, ואז יכול להיות שאת גם יכולה ללכת לספק הזה. ישראל היא מאוד קטנה, אני לא יודעת באיזה אזור את גרה, אבל אפילו בהתחלה, באמת, בהתחלה נהוג לעשות עבודה סיזיפית, של להרכיב לבד את החבילות ולשלוח עד שגדלים. אני בהחלט יכולה לעזור באיתור ספקים, ובעצם בכלל ללמד ולהסביר איך מדברים עם ספק, איך קובעים איתו משהו, באיזה פעם מדברים עם ספק, בשביל להבין איך הסחורה תגיע אלייך, או בכלל, או לא תגיע אלייך. זה לגמרי רצון שלי. אוקיי, סבבה. יש לי עוד שאלה. תתחיל ברשימה של מה המוצרים, מה זה כולל, מאוד קל לעבוד כשעובדים מסודר. ואם עובדים מסודר, אז פתאום הכל לא מפחיד. בכל זאת ADHD, זה לא בדיוק חזק אצלי. כולנו, יש לי פה חבילה שמסתכלת עליי. רגע, יש לי עוד שאלה. אם אני רוצה כאילו להפנות לקוחות כדי לקנות את הדברים במקומות אחרים, זה כבר בעצם נקרא affiliate, נכון? נכון. ואז אני מרוויחה בעצם סכומים מאוד זעומים, כי אני צריכה למכור המון כדי להרוויח שם. זה מאוד תלוי בהסכם שלך עם הספקים, אני לא יודעת. זה תלוי בעלויות של המוצרים, ככל שהמוצר יהיה יותר יקר, ככה תוכלי להרוויח עליו יותר בטח. יכול להיות שאת יכולה לסגור עסקה, אם זה באמת ספקים ישראלים שיש להם את זה פה, את יכולה למכור דרכם, שהם ישתפלו בשילוח, כי לעשות איתם דרופשיפינג אפילו. אוקיי, טוב. יש כל כך הרבה רעיונות שאפשר לשחק עם זה, אבל השלב הראשון זה להבין מה המוצרים, ומאיפה הם, האם יש שואל אותם בארץ, איזה תחליפים יש להם. המוצרים זה בדרך כלל השלב שיוציא לנו את הנשמה. חלק מהדברים יש בארץ, כאילו לא הרבה, אבל יש כמו שאת אומרת, חנות ADHD מוכרת דברים כאלה. אוקיי, יש עוד חנות כזאת, אין הרבה שמוכרות את הדברים האלה. ו-ADHD זה מאוד טרנדי. מה? ADHD, העצמה או החנות? הדיסטור, זה נקרא דיסטור. כן. טוב, סבבה, נתת לי חומר למחשבה, תודה. בטח, בשמחה. טוב, שאלות אחרונות? אז תודה רבה, נעמתם לי מאוד. יהיה לכם ערב טוב. תודה רבה.